עין בית עמוד א' למעלה. אז הגמרא אמרה, רב יוסף בשם רב יהודה אמר שמואל, שטומאה זו אינה מדברי תורה אלא מדברי סופרים. זאת אומרת, מה שכתוב במשנה שהמיילדת, החיה שהכניסה ידה ונגעה בעובר היא טמאה, בעצם מצד עיקר הדין היא לא אמורה להיטמא, כי טומאה בלועה לא מטמאה. אז למה היא מטמאה? אז הגמרא אומרת, אינה מדברי תורה אלא מדברי סופרים. יש לו איזה תקנה, איזה גזירת חכמים שהיא בכל זאת נטמאת, למרות שמעיקר הדין כאמור טומאה בלועה לא מטמאה. שואלת הגמרא, אם בית עמוד א', מה אינה מדברי תורה אלא מדברי סופרים? מה הלשון הכפולה הזאת? אם זה מדברי סופרים, אנחנו יודעים שזה לא מדברי תורה. מה צריך להגיד את זה בצורה כפולה? אומרת הגמרא, הכוונה היא להפקיע דלותימה ליבא דרבי עקיבא דאמר. היית בשבת. דברי, כאן סיימנו במשפט הזה, אינם מדברי תורה אלא מדברי סופרים. פה סיימנו בשבת. אז עכשיו אומרת הגמרא, דלא תימה אליבא דרבי עקיבא דאמר עובר בימי אישה טמא. אז היו אולי רק הטומאה דאורייתא שאליבא דרבי עקיבא, לא, אלא אפילו לרבי ישמעאל דאמר עובר בימי אישה טהור. זאת אומרת שמהתורה כאמור טומאה בלועה אין בעיה. בכל זאת, וזה החידוש כאמור פה עכשיו, גזרו בה טומאה דרבנן, מדרבנן. יש גזירת חכמים שבכל זאת היא נטמאת. למה? הנה, מה איתה? למה גזרו חכמים? אמר רב הושעיה, גזירה שמא יוציא ולד ראש חוץ לפרוזדור. אומר רש"י, גזירה בשורות הצרות, גזירה שמא יוציא וכולי. דאי אמרת חיה, היום המיילדת, שפשטה ידה למעי אישה ונגעה בעובר מת טהורה, שזה כאמור מעיקר הדין מדאורייתא היא טהורה, יש חשש, מה? פעמים שהוולד כן מוציא ראשו חוץ לפרוזדור. כנראה שזה תעלת הלידה או משהו, והרי הוא כילוד, הוא מטמא. זאת אומרת, ברגע שהוא יצא מהרחם ועבר לתעלה, אז כנראה שזה נקרא כבר ילוד, אז היא כבר מטמאה. וכסבורה חיה שעדיין הוא במאה, המיילדת חושבת שזה נקרא עדיין בפנים, ועתי לטהרה. ולכן גזרו חכמים שכשמוציא הוולד את ראשו, אפילו שלא, זה טמא, גזירה עטו המקרה הזה, בדיוק, מצוין. ממשיך רש"י, אז למה בבהמה לא? להבדיל כמובן, אבל ברואה שהושיט ידו למי בהמה דקטני מתיתין טהור, ליקה למי גזרה אחי משום שרחם שלה גלול דחימה פיקחה דלי. לעיל ראינו, הגמרא הסבירה, ולמעשה רש"י הסביר, שהאנטומיה של הבהמה שונה וזה יותר גלוי, ההסתרה שם, זה לא, לכן לא גזרו שם, ברועה לא גזרו, בבהמה לא גזרו, באישה יולדת גזרו, וזה הגזרה של חכמים, גזרה שמא יוציא ולד ראשו חוץ לפרוזדור, ובעצם זה כבר ילוד, ובעצם כבר מטמא. רק המיילדת תחשוב שעוד בפנים, ולכן גזרו. אומרת הגמרא, היא אחי שנה, אז למה המשנה שלנו חילקה בין המיילדת ליולדת? אז גם היולדת עצמה שחכמים יגזרו, שגם כן תטמא. למה היא טהורה? הרי על זה המשנה אמרה שהיא טהורה, ורק המיילדת טמאה. אומרת הגמרא, אישה מרגשת בעצמה, היולדת עצמה מכירה ומרגישה בדיוק מתי הראש יוצא ממש מהגוף, ואז זה כבר מטמא. לפני כן היא עדיין מרגישה את זה, ולכן היא יודעת שזה בסדר, ולכן אין טעם לגזור. בית עמוד א', אומרת הגמרא, ותימה לחיה, אז שתגיד למיילדת, שהיולדת תגיד למיילדת מתי ממש הראש יוצא, ואז לא יצטרכו לגזור גם המיילדת. אומרת הגמרא, כמובן, טריידה. אומרת הגמרא, אומר רש"י, מול הליקוטי רש"י, עסוקה היא בחבליה וציריה וטרידה מלומר לך אל תגיעי. זה לא עומד לה בראש מכל הכאבים וכולי, היא לא מסוגלת להיות מרוכזת להודיע למיילדת, ולכן למיילדת גזרו, והיולדת שיודעת בעצמה בדיוק מתי, היא לא צריך לגזור, ולכן היא טהורה, היולדת טהורה, והמיילדת גזרו טומאה, ולכן היא נטמאת. אומרת הגמרא,
בעצם הגמרא הסתמכה על מחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל, והיא אמרה, אליבא דרבי עקיבא זה פשוט, כי היא טמאה מדאורייתא, ורבי ישמעאל, אפילו שהיא טהורה, גזירא דרבנן. מה המקור למחלוקת הזאת? מהי רבי ישמעאל ומהי רבי עקיבא? אומרת הגמרא דתניא, הברייתא אומרת ככה, וכל אשר ייגע על פני השדה, אז אדם שנוגע לו עלינו באמת או כולי, בידי אז הוא נהיה אב הטומאה, צריך להתאר 7 ימים וכולי. על פני השדה, זה בא להגיד, אומר רש"י, משמע גלוי. אנחנו מדברים על טומאה גלויה, זה בא להוציא, למעט, להוציא עובר. שזה חשוף. או באמת. כן, אבל הכוונה היא... זה כאילו שזה שני דברים שונים. ייגע על פני השדה, או באמת. לא, בחלל חרב או באמת, שכתוב שם, תראה בתורה אור, באות א', כל אשר ייגע על פני השדה, או בחלל חרב או באמת, כי חרב הרי הוא כחלל, המתכת היא כמו אבי אבות הטומאה, מקבלת upgrade לאבי אבות. אבל לענייננו מה שחשוב שהגופה לא עלינו גלויה, אז מי שנוגע בזה נהיה אב הטומאה וטמא 7 ימים. אבל מה זה בא למעט? להוציא עובר בימי אישה, שהוא טמון, הוא טומאה תמונה נסתרת, כן? טומאה בלועה כלשון הגמרא, ולכן זה דברי רבי ישמעאל. זאת אומרת, רבי ישמעאל אומר שלכן הוא לא נטמא. אז כאמור, שיטת רבי ישמעאל, כפי שראינו, שעובר בימי אישה טהור, רק גזרו, חכמים גזרו, אבל בעיקרון ברמת הטהורייתא זה טהור. רבי עקיבא אומר, הפסוק בא לרבות משהו אחר, לרבות גולל ודופק. את הכיסוי של הארון ואת הדופן של הארון, שגם הם מטמאים כמו המת בעצמו. נכון, זה ממעט וזה מרבה, נכון. בכל אופן, אז לכן, לפי רבי עקיבא, אז נשאר הדין, גם של טומאה בלועה של עובר, הוא גם כן מטמא מדאורייתא. ומה כל אחד עושה עם הלימוד של השני? ורבי ישמעאל גולל ודופק, הוא גם מסכים שזה מטמא, הוא הלכתא דמרינן, יש לו הלכה למשה מסיני, הוא לא לומד את זה מפסוק, יש לו את זה במסורת הלכה למשה מסיני, כי כאמור, הפסוק תפוס לעובר, ומה הפוך ורבי עקיבא, שלא מקבל את הדרשה של רבי ישמעאל, מאיפה הוא יודע שעובר ורבי עקיבא, אז באמת עובר בימי אישה, טמא. כן? אומרת הגמרא, מדאורייתא מנהלי, אבל איפה הוא יודע שזה מטמא ברמה של דאורייתא? אמר רב הושעיה, אמר קרא, הנוגע באמת בנפש האדם, באמת בנפש האדם, ואיזה הוא מת שבנפש של אדם, דומה ללימוד לעיל של בהמה בבהמה, נפש בנפש כזה, ואומר זה עובר בימי אישה. אז מזה לומד רבי עקיבא שעובר מת, לא עלינו, בימי אישה הוא טמא, ולכן הוא לא יכול ללמוד שעל פני השדה שהעובר טהור. לכן זה נלמד לגבי גולל ודופק. אז לפי רבי עקיבא הפסוק של על פני השדה זה גולל ודופק, ולפי רבי ישמעאל זה עובר בימי אישה למעט שהוא טהור. ורבי ישמעאל, מה הוא יעשה, למה הוא לא מקבל את הדרשה של רב הושעיה, כמו שרבי עקיבא אומר? כי אז היית מגיע לאיזושהי טעות, מבא אלי לרביעית דם הבא מן המת שמטמא. סליחה, לא, המילה הזאת אני חוזר בזה עוד שנייה. כרגע זה רק לימוד שרבי ישמעאל אומר, למה הוא לא מקבל את הלימוד של רב הושעיה, שהנוגע באמת בנפש זה תפוס למשהו אחר. מה זה תפוס? לרביעית דם הבא מן המת שמטמא. שנאמר, הנוגע באמת בנפש אדם. זאת אומרת, הגופה, הייצוג שלה, במרכאות, זה גם, רביעי דם זה גם הבן אדם הזה, אז זה גם מטמא. איזה הוא נפש של אדם, אדם הוא הנפש, אז שמטמא, הווה אומר רביעי דם. אז זה הלימוד של רבי ישמעאל מהפסוק של רב הושעיה, ולכן... נכון, זה באמת חידוש, רביעי דם, נכון. אז זה החידוש, שרביעי דם מטמא. כן?
אבל זה חיי הנפש. מה זה קשר רביעית דם לעצם? לא, בלי עצם, בלי עצם. רביעית דם, גם בלי בשר, בלי עצמות, מטמא. זה בדיוק החידוש. זה בדיוק החידוש. כן? באמת בנפש, אומר רש"י, באמת בנפש, מת שהוא בתוך נפש האחרת, רביעית הלא קדם חיי האדם תלויים בו, שבכך הוא מתקיים. ולכן עצם זה רביעית דם של האדם, זה כמו האדם עצמו, כמו עצם שלו, כמו בשר שלו. והנה עכשיו, ורבי עקיבא, מה רבי עקיבא, למה הוא לא מקבל את הדרשה? לתמי דאמר, אף רביעית דם הבא משני מתים מטמא באוהל. אצל רבי עקיבא, זה לא ייצוג, הרביעית דם זה לא ייצוג לבן אדם, זה חפצה שמטמא, ולכן זה יכול להיות גם שילוב של שניים, בדיוק. דתני רבי עקיבא אומר, מנין לרביעית דם הבא משני מתים שמטמא באוהל, זה לא חייב להיות דווקא מבן אדם אחד, כן? ולכן אומר רש"י, אף רביעית דם הבא משני מתים, אילקח אומר רש"י, איקרא דכתיב באחד נפש, לאו רביעית דם אתה, כי היית יכול להתבלבל, זה מה שהתכוונתי קודם, לפי רבי עקיבא, אתה לא יכול ללמוד משם, למרות שהעיקרון הוא נכון, רק היית יכול להתבלבל שזה רק רביעית מאדם אחד, והוא רוצה להגיד לא, זה לא מייצג לך את הבן אדם, זה חפצה של טומאה, רביעית דם, ולכן זה יכול להיות גם חיבורים מכמה מתים, ועל כל נפשות מת לא יבוא. אז רבי עקיבא אומר, מנין לרביעית דם הבא משני מתים שכן מטמא באוהל, לא צריך דווקא מבן אדם אחד, שלמה ועל כל נפשות בדיוק מת לא יבוא. יש פה נקודה עקרונית, לפי רבי ישמעאל, זה לא הרביעית דם, זה רביעית דם מבן אדם אחד, כי זה ייצוג לטומאה של הבן אדם הזה, לכן אתה לא יכול לחבר לי משני אנשים. כן, כן. אתה אומר איפה, למה נתקע פה הזה? כן, אבל נתקע. הנה, אז הוא אומר ב-19, נכון, כאילו היה צריך עכשיו לשאול, ומה רבי ישמעאל אתה אומר, הנה. כן, אז הנה, הוא פה עונה על זה, רק שנייה, ועל כל נפשות מת לא יבוא, שתי נפשות בשיעור אחד, זה שיטת רבי עקיבא. אז אומר, בואו נקרא את הערת 19, באמת לשאלתכם, קודם כל את הסיכום, לסיכום, רבי עקיבא דורש ועל כל נפשות מת לא יבוא, שאפילו רביעית דם משני מתים מטמא. זה מביא אותו לפרש את הפסוק, הנוגע באמת בנפש אדם, כן, מרמז למת שבתוך מת, זאת אומרת הנפש, העובר, במי אמו, כי, כן, ברור, מתוך כך הוא מוכרח לפרש שהפסוק על פני השדה בא ללמד שגולל דופק, זה כאילו, זה גורר את זה, גורר את זה. זה עובר. שלפי רבי עקיבא זה מטמא מדאורייתא. זאת אומרת, הוא מתחיל משתי רביעיות. זה פשוט, זה גלוי. החידוש הוא בטומאה הבלועה. בעובר בלי לגעת במת. הוא הכניס את היד בלי לגעת. הכניס את היד בלי לגעת בדפנות של הזה. העובר לא, מת בתוך מת. לא, גם בנפש אדם. אבל היא המיילדת הכניסה את היד בלי לגעת בזה. אמא לא מתה. לא חייב. מה? נכון, אתה אומר נכון, לא חייב לצייר, היולדת חיה וקיימת. נכון, יפה. אולם, הנה לשאלתכם, אולם רבי ישמעאל, המשך הערת 19, אינו מקבל את דרשת רבי עקיבא שרביעית דם משני מתים מטמא. הנה, יש גמרא בתחילת סנהדרין, מבארת את יסוד המחלוקת, לדעת רבי עקיבא זה אופן הקריאה, יש שם למקרא, קיצר, יש שם למסורת, אני מדלג על הסוגריים, בהתאם לכך מפרש רבי ישמעאל שהפסוק הנוגע באמת בנפש אדם מלמד שרביעית דם ממת אחד מטמא ולא שהוא בר במי אמו. קיצר, מתמודדת בדיוק עם הנקודה של אם למקרא ולמסורת, עם הנקודה הזאת, נפשות, יפה. אומרת המשנה הלאה, בהמה, כן, עוברים פה מאדם לבהמה, צריך לשים לב, להיות מרוכזים, כן, טוב, אתה מדבר על לחתוך את האיבר, אז זה הכל בבהמות, כן, לא בחלילה. בהמה מקשה לילד, והוציא עובר את ידו. עוד פעם צריך תמיד להיות מרוכזים מה הסיפור שלפנינו. בהמה מקשה לילד, עובר מוציא את ידו, וחתכה. חתך אותה כבר בשלב הראשון, העובר טק, חתך אותה. ואחר כך שחט את אמו, כן? הבשר טהור.
כן, שאר הבהמה של האמא. הוא שחט כבר את האמא, אין בעיה לאכול את הבשר. אבל עם מה? כן, בלי החתיך, בלי העבר הזה. כן. אז בואו נראה באמת, הבשר טהור שאין בהמה מקבלת טומאה מחיים. של העבר. אוקיי. אז בואו נראה בהערה 20. לא, הנה, הוא מדבר. העבר שנחתך טמא הוא, בין אם העובר חי ובין אם הוא מת. אם העובר חי, ברור שעד שנחתך העבר מן החי שמטמא כנבלה. כן, מטמא כנבלה. ומטמא, ואילו בשר הפורש מנבלה מטמא, כי שם לא נאמר דין עבר. טוב, בכל אופן העבר הזה, אבל הוא נחתך קודם, ולכן הוא לא טימא את הבשר. אבל אם הסדר, לא רק של האמא, של כל האמא. הבשר שלו, מה זה שלו? של העובר. גם. כן, נכון. האמא זה פשיטה שהיא כשרה אם הוא שחט אותה. כן, אם האיבר הזה נגע בבשר של האמא, זה גם לא פשוט, אבל בסדר. שחט אותה כשהיא בחוץ. נכון, אחרי שהוא חתך, מצוין. שחט את אמו, העובר הזה הוציא את ידו, ואז הייתה שחיטה לפני החיתוך, ואחר כך חתכה, אז הבשר באמת של העובר מגע נבלה. למה מגע נבלה? כי הוא ראשון לטומאה, שמטמא אוכלים ומשקים. איזה הוא ראשון? העובר? למה? למה הוא ראשון לטומאה? בוא נראה רש"י. הבשר מגע נבלה, בשר העובר מגע עבר מן החי שהוא מטמא כנבלה. אינמי אם יצא עובר מת, נבלה גמורה והיא העבר. מאחר שלא תהיה אותו שחיטת אמו. יצא עובר זה הכל נבלה, אז גם העבר הוא נבלה. כן. אבל אם העבר מטמא מצד דין של עבר מן החי, מה זה משנה אם היא נשחטה לפני או נשחטה אחרי? חתך את זה, ברגע שהוא חתך, עבר מן החי. החידוש הוא שהשחיטה לא תיארה את זה מידי נבלה. עוד מעט נראה את חכמים. חכמים טוענים שהשחיטה פתרה לי פה את טומאת הנבלה. זה עוד נקודה. השחיטה זה רק בא להגיד את החידוש של חכמים. אבל מגע נבלה זה ברור? לא, למה בהתחלה, למה במקרה לפי זה הוא לא מצא מגע נבלה? כאשר הוא שחט הוא הוציא את היד ואז הוא שחט. אם הוא הוציא את היד, הוא חתך, ברגע זה יש מגע נבלה, בשר מגע נבלה. מה, לפני החיתוך? לא. הוא היה עוד מחובה. נו, אבל החיתוך הזה כבר לא נוגע. אז גם במקרה השני, שהוא שחט את אמו, ואז הוא חתך. גם כן לא נוגע. ברגע שהוא שחט את אמו, הוא לא צריך, העובר לא צריך שחיטה, הוא יכול לעשות עם העובר מה שהוא רוצה. ברגע הוא שחט את אמו. העובר קשה בלי שחיטה. הוא בן פגומה באמת. נכון. כן, אבל האיבר עצמו לא ימות. האיבר ודאי שלא. למה לא? אבל האיבר הוא מחוץ. לא, האיבר יצא. האיבר, לא העובר, האיבר. האיבר גם לפני. כתוב, והוציא עובר את ידו. אבל זה הסיפור, זה אותו מקרה. כן, אבל איזה סיפור מדובר? לא כתוב שהוא יצא. עוד פעם, תראה את הרשע של המשנה. לא הרשע, אני לא מדבר על הרשע. אבל המקרה השני, אבל הוא מדבר על אותו מקרה. מקרה אחד זה ששחט את אמו אחרי החיתוך, והמקרה השני הוא שחט את אמו לפני החיתוך, אבל הסיפור הוא אותו סיפור של השורה הראשונה במשנה. בהמה מקשה לילד והוציא עובר את ידו. ברור שהיד בחוץ, זה כל הקטע. רק יוסי שואל, שאני עדיין לא מבין את זה באמת, אז היד בחוץ, אז זה כמו המקרה הראשון. כל עוד לא נשחטה האם, זה העובר שבפנים, הוא נחשב עבר מן האם, אז הוא חי. חי לא מקבל טומאה. כן, בגלל שהשחיטה הפכה את האמא בעצם לא חיה, זה כבר עבר מן החי, ולכן זה מטמא כנבלה. כן, כן, כן. במקרה הראשון יש עבר מן החי, הוא לא מת. כי היא חי, כי העובר בפנים. אבל ראינו שהעובר יכול להיות גם מת, זה מה שאתה מבין. למה? ב-20 הוא אומר,
ב-20 הוא אמר שנכתב בין אם העובר חי בין אם הוא מת, אני לא מבין. וגם אם הוא מת זה עדיין, הנה, תראה תוספות, הוציאו בר את ידו, בחתכה, תוספות קצר, בעובר שאפילו מת, חשיב כחי, זה היה כמה הוא נשאר חי, הוא חלק עובר ירך עמו, יפה מאוד. שני, למה הוא לא... ובגלל שהאמא נשחטה, אז זה כבר לא יכול לחשב חיים. הוא לא חי, כן. החיות זה דרך האמא. כן. יפה מאוד. אבל אם הוא שחט את אמו, כדת וחדל, למה הבשר מטמא מגן נבלה? זה החידוש, שזה לא פתר. עבר מן החי מטמא כנבלה, זה הבסיס. בסדר, לא משנה הבן פקועה, אנחנו מדברים פה לא על איסור. אבל משה נשאר גודל כל הבשר של העובר. נכון, אנחנו מדברים על טומאה, לא מדובר על זה, טומאת נבלה. כי העבר הזה שיצא, אם העבר לא היה יוצא, מה? עבר מן החי. מטמא כנבלה. הוא מטמא את כל העובר. העבר מן החי שיצא, באיזה שלב? כן, אבל הוא... הוא מנתק אותו. יש נגיעה של העבר מן החי בעובר. בזמן החיתוך אולי? לא, לפני כן. זה לא עבר מן החי. זה לא מטמא. הוא שחט את היד בחוץ, מה הבעיה? זה מגע נבלה. מגע נבלה, עבר מן החי נבלה. כן, משהו נוגע במשהו, מגע נבלה, הוא לא חתך תוך כדי הסכנה. הבשר מגע נבלה. כתוב מגע נבלה. במקרה השני, הוא לא חתך את היד? הוא חתך אחרי השחיטה של האמא. אז כבר העובר לא נחשב חלק מהאמא. אז החלק שבפנים הוא... נכון, זה מתחלק עם העובר מת או חי. זה מה שהוא מסביר פה ב-21. זה מתחלק פה עם העובר חי או מת. איך להסתכל על זה? אז אין דרך אם העובר לכאורה חי... אז זה עבר מן החי. כן. רק היד הזאת, מה אפשר לעשות? אפשר להרוג אותו גם בשחיטה. בסדר. היד היא כבר יצאה, היא יוצאת. בדיוק, כל הקטע זה שיצא היד. הליך הוא הוציא את היד, נשחט האמא, ועכשיו כל הילוד הוא... הנה, הוא אומר שיש לעיין אם הטומאה מתחילה רק משעה שנחתכה היד, או כבר משעת שחיטה. איך משעת שחיטה? מה זה יתאמן? מה זה יתאמן? איך הוא הגיע למצב של נבלה? מה פעמים? טוב. וגם צריך לומר שהעובר מת, לכאורה. כי אחרת הוא חי, אז מה זה, יש לנו כבר... אבל הוא יצא, הוא מנותק ממנו כאילו, כנראה. בגלל שזה בחוץ. בסדר, אז זה מטמא, העבר הזה מטמא, אבל מה הוא מטמא? במה חי אתה אומר אפשר לטמא. אתה אף פעם לא תוכל לאכול את זה. כי החלק הזה תמיד יהיה... בסדר. זה לא חתכת. החלק הזה יצא לפני שבוע. ברגע שאתה שופט את הילד, כן? לא משנה, העבר כבר איננו, אין פה כבר את העבר, העבר הזה ודאי... לא, לא חתך אותו. הוא אומר גם שאם נשחטה האמא, אז העובר כבר נחשב מאכל. יש פה הרבה איזה. אם נשחטה, כנראה, הוא בן תקוע כזה, הוא נחשב אוכל. בגלל שהוא נחשב אוכל הוא מקבל טומאה. ממי הוא מקבל טומאה? מהאיבר. אבל אמרנו, באיזשהו שלב הוא נגע בו. בשחיטה, בחיתוך, אני לא יודע. אז אי אפשר לכל אותו. תראו, הוא כותב את זה בפירוש, ב-22 בהערה בסוגריים, אתם צודקים, יש פה הרבה שאלות. משמעות המשנה היא שעובר מוגדר כאוכל אפילו אם יצא מן הרחם כשהוא חי, והוא משום שהותר באכילה בשחיטת האם. אז אם הוא אוכל... לא, זה בן תקועה, מה אתה רוצה? הוא בן תקועה. מה? בסדר, יכול להיות שבפועל בגלל הטומאה. גם אוכל וגם חי, כאילו יש שני חלוצים. כן, כן, בדיוק. אתה לא יכול... לא, הוא אומר, אפילו אם הוא חי, הוא נחשב אוכל והוא מקבל טומאה. כן. אפשר לאכול אותו, אבל אחרי זה אתה צריך ללכת למקווה. טוב, זה קשור לגמרות לקמן, טוב. בואו נראה, מצוין. וחכמים אומרים, אז עוד פעם, אז לפי רב מאיר, החיתוך הזה
אחרי השחיטה, מטמא את כל העובר. מטמא את כל העובר, טומאת נבלה בגלל היד הזאת. איך שלא נסתכל עבר מן החי, מטמא. גם את האמא בחזרה, כי העובר- יכול להיות. כל הסיפור. כן. עכשיו חכמים אומרים, וזה חידוש גם כן גדול שלא ברור, מגע טרפה שחוטה. איזה מין טומאה יש לטרפה? אין, זה בדיוק העניין. או, אז בפשטות לא. אותו מדי נבנתו. או, אז בפשטות, אבל רש"י לא אומר ככה, כי זה בעצם גמרא ככה. בואו נראה את רש"י האחרון בעמוד. מגע טרפה שחוטה, שהשחיטה, אף על פי שאינה מתרת האיבר באכילה, מטהרתו מידי נבלה, שנייה, ואבה כטרפה שחוטה שאינה מטמאה מן התורה כדבר ואשיר, אלא מדרבנן במוקדשים. יש איזה... מה זאת אומרת? הוא... האיבר הזה, שהוא לא מותר באכילה, בגלל זה מבחינה זאת הוא לא מותר באכילה, הוא נגע, לפני, אבל הוא נשחט. אז זה נקרא שחיטת טרפה. ואז הוא נגע בעובר. עוד פעם, יש פה את הנגיעה שמטמאה בדרגה קלה, לא טומאת נבלה, אלא טומאה במוקדשים, רק אם זה יהיה קורבן באמת, ויש לזה טומאת טרפה. התחדש פה דין של תרומת טרפה. זה נכון שרש"י אומר, אבל אני חושב שעיקר... שזה לא מטמא נבלה. נכון, נכון, נכון. אומרת הגמרא, ממשיכה, סליחה, המשנה, שקלא וטריא בין חכמים, בין תנא קמא, סליחה, בין רב מאיר, כן, תנא קמא לחכמים. מה מצינו בטרפה? כן, מקרה רגיל של בהמה טרפה, אמרנו כמה פעמים כבר לאל, שאפילו שאין, מה תשחוט את זה, אין לזה לכאורה שום משמעות, כי ממילא לאכול יהיה אסור, נכון? אבל בכל זאת, שחיטתה מטהרתה. יש עניין לשחוט בהמה טרפה כדי שהיא לא תטמא כנבלה. אז אף שחיטת בהמה תתאר את האיבר. חכמים רוצים להצדיק את שיטתם כלפי רמי, ואומרים בוא תשחט את זה, ואתה פותר את העבר הזה מלטמא בין כנבלה. במקרה הזה שחיטת האם פותרת את העבר. בדיוק. בין תקועה, כן. והעבר זה... אז העבר, בדיוק, אז העבר לא יטמא כנבלה, אלא הוא יהיה כטרפה. אמר להם רב מאיר, לא, אני לא מקבל את זה. למה? אם תיארה שחיטת טרפה אותה דבר שגופה, תתאר את העבר, הנה בדיוק את הנקודה שרב מאיר אומר להם, סליחה, זה לא, אתם לא משווים לי דבר בדבר. מתי שחיטת טרפה מתארת? את גוף הבהמה עצמה, את גוף האימא, זה מתאר אותה מידי נבלה. אבל פה אתה רוצה על עבר של עובר, תתאר את העבר, דבר ש... כן, דבר שאינו גופה, זה לא חלק ממנה כבר, ולכן הוא יישאר ברמה של טומאת נבלה, העבר הזה. ככה עונה רב מאיר לחכמים. אם העובר בפנים הוא מת, כן? זה מתאר אותו מדי. זה מתאר אותו. נכון, כי זה חלק מהאימא. אתה יכול אותו אפילו. הוא טהר, הוא כתוב של טרפה, לא, אז אם יש טרפה, איך טרפה תאכל? למרות שאני חושב שבבן תקועה רגיל... גם אם הוא מת, נכון. נכון. אז זה באמת לא טרפה, אז אפשר להגיד את זה טרפה. בן תקועה אומר בפירוש, גם עובר מת אתה יכול לאכול. בחי גם אתה יכול לאכול בלי שחיטה. אומרת המשנה, סליחה, על המשנה, מניין לטרפה ששחיטתה מטהרתה, שזה מוסכם, כן? לא, העיקרון הזה זה מוסכם, זה לא מוסכם במקרה הפרטי הזה בגלל שזה איבר שזה לא גופה, אבל בעיקרון, מניין לטרפה ששחיטתה מטהרתה, כן? אומר, הרי, מה הנקודה? הנקודה היא, כן, שהרי זה להתיר אותה באכילה, זה לא יעזור. אז למה שזה יעזור לעניין הזה? אומרת על מה בהמה טמאה אסורה באכילה, וטרפה אסורה באכילה. מה בהמה טמאה? אין שחיטתה מטהרתה, זה חיזוק לשאלה הזאת. אף טרפה לא תטהרנה שחיטתה. בהמה שאסורה באכילה, מה תגיד? טוב, בוא נשחט אותה וזה לא יהיה טומאת נבלה. בדיוק, יראו על עצם הכלל הבסיסי, מצוין. אומרת הגמרא לא, ההבדל הוא כזה. אם אמרת בבהמה טמאה שלא הייתה לה שעת הכושר, היא מראש נולדה כבהמה שאסורה באכילה, ולכן מתחילת התהוותה, יצירתה היא כזאת, אז אין שום משמעות לשחיטתה. תאמר בטרפה שהייתה לה שעת הכושר, היא נטרפה במהלך החיים, היא סוג בהמה כשרה לאכילה, ולכן בגלל שהיא נולדה בסדר והיא לא הייתה טרפה, אז כן יש משמעות לשחיטה שלה, שאומנם לא תתיר אותה באכילה כי היא טרפה,
אבל כן תתיר אותה שהיא לא תטמא כנבלה. אומרת המשנה, תו לך מה שהבאת, זה לא נכון, הרי שנולדה טרפה מן הבטן, לא כל הטרפות זה פירחות בריאה שנוצרו, יש קרום המוח, אולי ניקב קרום המוח, היא נולדה עם נקב בקרום המוח, יש כל מיני טרפות שאפשר לצייר, שהם נולדו ככה, אז מה תגיד שזה כמו בהמת מעל, זה כמו חזיר, שאין משמעות לשחוט אותו, אז מה, בהמה שנולדה, וזה אנחנו יודעים שזה לא נכון כנראה, שבטרפות זה לא משנה אם נולדה ככה או לא, בכל מקרה, שחיטתו כן תתאר מידי נבלה, אז זה לא ברור, כן? אז לכן הגמרא דוחה את זה, תו לך מה שהבאת, הרי שנולדה טרפה מן הבטן מנין, לא הייתה לשעת הכושר, וברור לגמרא, שמה? שזה כן יתאר מידי נבלה. אומרת הגמרא לא, אם אמר בבהמת טמאה, ההבדל הוא אחרת. בבהמה מראש, בגלל הקושייה הזאת, שנולדה טרפה, אז הגמרא עוברת להסבר אחר, חילוק בין המשנה עוברת להסבר אחר, לא אם אמר בבהמת טמאה, עוד פעם במה שאסורה באכילה, שכן אין במינה לשחיטה. הסוג הזה לא ראוי בכלל לשחיטה. תאמר בטרפה, נכון, יכול להיות שהיא נולדה ככה, אבל הסוג הזה זה פרה, זה עגל, זה תרנגולת, זה דברים שראויים במין שלהם, שיש במינה לשחיטה, ולכן... כן, זה מתאר אותו. בדיוק, ואז אין לך את הקושייה הזאת. זה לא מתאר? מין שזה לא טהור בכלל, טמא. לא, טמא וטהור זה אסור באכילה, מותר באכילה. כל האלה שאין להם סימני כשרות. כן. בן 8 חי, אז הוא מביא פה בהערות שב-14, תקופת העיבור של בהמה גסה טהורה בקר זה 9 חודשים, אז בעצם 8 זה הולך חזק, זה דומה בעצם כן, ושל בהמה דקה 5 חודשים. אז עובר של פרה בין 8 חודשים, ועובר של רחל או עז בין 4 חודשים, נחשבים נפלים שאינם יכולים לחיות. מאחר, אני קורא ב-14, כן? מאחר שאין הנפל ראוי לחיות, הוא נחשב מת אפילו בחייו, והאוכל מבשרו, אפילו על ידי שחיטה, נחשב כמי שאוכל בשר נבלה. אז אומרת המשנה, בין 8... אפילו שהוא נולד חי, אפילו מבהמה טהורה, הוא חי 3 שנים בעדר, מבסוט מהחיים. כן, הוא חי, מי יודע כמה זמן הוא יחיה? לא, יכול להיות שהוא בא, לא הוא בא, לא הוא בא, 8 חודשים הוא בא. בזמן הגמרא גם על תינוק, שאדם לא היו אוכלים שבת, אז פה גם, זה לא רק אסור באכילה, מחדש את המשנה בסופה, שאין שחיטתו מטהרתו לפי שאין במינו שחיטה, זאת אומרת, המשנה משתמשת בכלל הזה, ואומרת שהוא בכלל לא נקרא מין טהור, בגלל שהוא נולד, לפני זה גם טומאת נבלה תישאר עליו, השחיטה אפילו לא תפתור לו, לא רק את האכילה, היא לא תפתור לו גם את הטומאה. מה קורה אם הוא כן בא? מה קורה אז? כן, אבל אומר רש"י, שיש במינה שחיטה, אומר רש"י האחרון על המשנה, אילקח לא נפקא מכלל בקר וצאן, אבל בן 8 חי שנולד מבהמה חיה, אין לנו במה לתאר, אפילו נשחט לפי שאינו בכלל בקר וצאן. אז הוא לא בכלל זה, וגם כאמור הוא יישאר בטומאת נבלה, כי הוא לא בר קיימא. אומרת הגמרא, מה המאי? נראה רש"י בתחילת הראשון בגמרא, המאי, בשר העובר טמא, והלא לא נגע עבר בבשר, אלא על ידי חיבורו, אותו מגע חיבור בית הסתרים, הוא שאינו נראה. עוד פעם, בוא נחזור למחלוקת בתחילת המשנה. בתחילת המשנה רב מאיר וחכמים נחלקו, כשהוא שחט את האמא ואחר כך חתך. אבל לכולי עלמא, כן, יש, אמרנו איזושהי טומאה, או טומאת נבלה, או טומאה פחותה של תרומת טרפה במוקדשים, מה שרש"י הסביר לנו, כן? אבל איך הוא נטמע הבשר הזה? מה, מהחיבור שלו לעבר? החיבור, איפה שלא היה, החיבור הזה היה בתוך האמא עדיין. אז זה בית הסתרים. אז טומאת בית הסתרים זה לא טומאה. המאי טומאת בית הסתרים היא, וטומאת בית הסתרים לא מטעמיה. משהו חתך בתוך האמא, לא חתך בחוץ. מה המקרה? לא, אם הוא חתך בחוץ,
אז זה לא נגע זה לא טימא את ה... זה לא... גם כשאני הבנתי את המשנה, בכל מקרה אתה חייב לבוא להגיד שתוך כדי החיתוך, כנראה יש איזה שלב שכבר נחשב חתוך, אבל הוא עדיין איכשהו מחובר עם הסכין. וזה עשה את החיבור לטומאה. רגל בחוץ, היה הגוף בפנים. אתה שואל, אם הוא יחתוך בצורה ברורה שזה יהיה באופן קיצוני, למה אז לא תתאר את הסיפור שהנגיעה, מה? לא, אבל אני יכול... אתה חצי יד, אתה רוצה להגיד. בכל מקרה החיתוך, אתה חייב לבוא להגיד שיש נגיעה איפשהו. מה זה משנה אם הוא חתך לפני או בחוץ? לא, כל הקטע עכשיו שהגמרא אומרת שהוא חתך בבפנים. לא, אבל הוא שואל למה לא לצייר נגיד שהוא חתך רק חצי יד? אז החיתוך היה בחוץ. ואם החיתוך היה בחוץ, אז תגיד עכשיו... גם את כל היד בחוץ אני אומר. מה? גם את כל היד בחוץ אני אומר. כן, לא, אני מנסה כל היד, אז אתה יכול להגיד. אני רק אומר משמעות, אני שותק, כן. שנתקדם. המשנה, הגמרא מבינה שהחיתוך הוא בפנים. בדיוק. ואני שואלת, מה היא תאמרת תסתרימי? ההבנה היא שהחיתוך הוא בפנים. נכון, אחרת אין פה שום הבנה לקושיה. לא, אבל אני זורם איתך ואני שואל, אז למה לא נעמיד שהוא חתך מבחוץ ואז אין לך בעיה? אם הוא חתך בחוץ את היד, אז לכאורה אין בעיה. כי כל הבעיה זה טומאת בית הסתרים. לא, אם זה טומאת בית הסתרים, אז הוא לא מעביר את הטומאה, זה הכל בסדר. אם זה בחוץ, הוא בטוח מעביר את הטומאה. כן, השאלה אם הוא חתך בפנים, לכאורה, מה שואלת, אם תחתוך בפנים זה טומאת בית הסתרים, אז תבוא אולי תעשה ליטרו וכאילו... ואז אתה יכול להגיד, זה לא עבר, הטומאה לא עבר. אז נורא, בית הסתרים, הטומאה לא עבר. אז אולי זה לא, אז מה אתם רוצים להגיד? זה לא משנה איפה החיתוך? החיתוך בכל מקרה יש נגיעה, אבל יכול להיות שאם תחלק את המקרה, אם תחתוך בחוץ אז זה לא טומאת בית הסתרים, אז כבר זה יתאמר, אבל אם תחתוך בפנים, אז זה לא מתאמר. אז זה לא יתאמר. אז... וזה אני גם שואלת, רגע, כן. זה לא מתאמר. זה קיצור, פנימה זה לא חודר הטומאה. לבית הסתרים זה לא... בוא נסכים על זה. שהטומאה לא חודרת פנימה. בדיוק, מהאיבר החיצוני לעובר הפנימי. כי העובר הוא מתוך בית הסתרים, וטומאה לא עובד, משהו שהוא מוסתר לא מקבל טומאה. בקיצור. זה טומאה בלועה, זה דווקא רש"י חילק ואמר שזה לא אותם דינים, כי שם זה מגע, ופה זה, כן, צריך לדעת את החילוק הזה. רש"י לאלה הסביר שזה שתי סוגים שונים של טומאה. נכון, ראינו את זה בשבת. טוב, יפה. אז בכל אופן, הטומאה, העובר בפנים שהוא בית הסתרים, לכאורה זה לא מטמא. אומרת הגמרא, לימה רב מאיר, לטעמי... כי הוא לא נגע? זה לא משנה, אפילו אם נגע, אבל זה כאילו מבודד אותו. בית הסתרים זה לא, הטומאה לא עוברת. מתי שזה עבר? עוד פעם, לא ניכנס לזה, ראינו אולי בשחיטה, אולי בחיתוך. מתי שהייתה הנגיעה, מתי שנחליט שנקודת המגע, אבל זה בידד אותו, כי בית הסתרים, הטומאה לא עוברת לעובר. זה הנקודה. אומרת הגמרא, לימה רב מאיר לטעמי, אז נגיד שבאמת רב מאיר הולך לשיטתו במשנה בכלים, שטומאת הסתרים, טומאת בית הסתרים כן מטמאה. איפה אתה רואה את זה בשיטת רב מאיר? דתנן, יש משנה בכלים, 3 על 3. יש בגד ב3 טפחים על 3 טפחים, זה שיעור מינימום של טומאת מדרס. זאת אומרת שזב שיושב, שוכב על בגד כזה, שזה שיעור המינימום כאמור של הבגד, הוא מקבל טומאה. טומאת מדרס, אב הטומאה. כן? הוא מסביר את זה ב-19. מדרס לשון דריסה, טומאה שנטמא דבר כאשר הזב, הזבה, נידה, יולדת, שם את כובדו עליו, שוכב, יושב, אף אם אין גופו נוגע בו. אפילו אם יש משהו חוצץ. עצם זה שהוא שם את כובד משקלו, בתנאי שהוא ראוי, הדבר הזה ראוי, כמו הסדין הזה, או הבגד הזה, זה ראוי לשכיבה או לישיבה, מיטה, כיסא, בגד, בגודל מינימום של 3 טפחים על 3 טפחים, אז הוא קיבל טומאת, אב הטומאה, טומאת מדרס. בסדר? זה, אז בוא נראה. מה הדין עכשיו שנחלק? עכשיו הבגד הזה נקרא לשניים, ובכל חלק עכשיו אין את השיעור מינימום של מה? של טומאת מדרס. אומרת המשנה בכלים שם, שאם הוא נחלק, אז טהור מן המדרש. כל חלק כבר לא קיבל, ופה יש גם כן נקודה, שמה יוצא?
זה גם כן לא הבנתי את זה עד הסוף, אבל מה יוצא פה? יוצא פה טוב, רק שניה, אולי נחכה רגע. אבל טמא, מגע מדרס. הטומאה הבאה בתורה יותר קלה, זה לא המדרס עצמו, זה מגע מדרס, שזה ראשון לטומאה, מי שנגע במדרס. שזה כבר שיעור יותר קטן של 3 על 3 אצבעות. דברי רב מאיר. אז מה אתה רואה? שרב מאיר בעצם מראה לך שהטומאת מדרס, כן, היא טומאה נסתרת, וזה עוד פעם, זה נקודה שלא עד הסוף הבנתי, אבל מה שמסבירים פה, זה שהחיבור בבגד הוא פנימי. כמו שאני לא יודע, למה אתה לא מסתכל על הלמעלה גם כמחבר, לא יודע, זה נקרא חיבור פנימי, שבגד מחובר. ולכן, זה בעצם לא מטמא, זה כבר לא מטמא מדרס. ורבי יוסי חולק, ותניא אמר רבי יוסי, או המשך שם במשנה, וכי באיזה מדרס נגע זה, מה פתאום שיהיה פה טומאת מגע מדרס, אלא רק אם נגע בו זב, שיהיה טמא מגע זב. כן? אבל לענייננו, מה אנחנו רואים? שלפי רב מאיר, טומאת בית הסתרים כן מטמא. רבי יוסי אומר, טומאת הסתרים לא מטמא. אז זה בעצם תגיד שמשנתנו, גם רב מאיר וגם חכמים הולכים על פי רב מאיר, שטומאת בית הסתרים מטמא. כן. כן. כי עובדה שהוא אומר, שהבגד הזה, שהיה בו את השיעור מינימום הזה של 3 על 3, אז ברגע שהוא נחלק, כבר אין טומאת מדרס. אין. הוא היה טמא. שנייה. אבל טמא מגע מדרס. איך פתאום מהטומאת מדרס נשאר לי המגע מדרס? כן? זה השלב הבא. יש את המדרס, זה אב הטומאה, ומי שנוגע בזה זה מגע מדרס. זה ראשון לטומאה. זה השלב הבא. מה הקשר לנחלק? העניין הוא נשאר, אם מחלק משהו עם החלק הזה הוא קטן יותר, הוא נשאר עדיין עם הטומאה הזאת. בדיוק. אז החלק הקטן קיבל את הטומאה הפנימית של בית הסתרים מהטומאה הקודמת, אז כאילו הוא נגע במדרס. זה הנקודה של רב מאיר. ברגע שנפתח, אז זה כאילו הוא נגע. כן, בדיוק. זה מה שרב מאיר מחדש. שהוא כבר לא טומאת מדרס, לא אב הטומאה, הוא מגע מדרס. אז שלוש אצבעות, שזה נהיה שלושה טפחים, אז כל אחד קיבל, אז הוא קיבל מהחלק הקודם, הוא קיבל טומאת מדרס. כן? בואו נראה רגע בהערה 20 נגיד. השיעור של 3 טפחים על 3 טפחים אמור רק לגבי טומאת מדרס, מפני שבגדים קטנים משיעור זה אינם ראויים לשכיבה או לישיבה. אולם גם בגד קטן יותר, נכון שמדרס הוא כבר לא יהיה, אבל יכול לקבל טומאה על ידי מגע באב הטומאה, ובלבד שיהיה בו שיעור של 3 על 3 אצבעות. פיסת בד בגודל כזה נחשבת בגד שראוי לקבל טומאה כי ראויה להניף. זאת אומרת, זה 3 על 3 טפחים, זה המדרס עצמו, אב הטומאה. 3 על 3 אצבעות זה רק מגע מדרס. ראשון. העובר, בין האיבר לעובר, בגד. אבל זה מה שאני לא מבין, למה זה רק פנימי? למה זה רק פנימי? לא, זה כל הנקודה, הזיקה הזאת זה בית הסתרים, בלי זה אתה לא הרווחת כלום. זהו, אז זה מה שהוא מסביר. אז הוא אומר שבעצם זה חיבור פנימי בתוך הבגד, שזה מה שמעביר את הטומאה, אחרת אין לך פה שום הוכחה לבית הסתרים. ככה הוא מסביר פה. הוא מסביר פה שבעצם יש פה טומאת בית הסתרים, וזה אני מסכים, אני לא מבין את זה עד הסוף, אבל זה מה שכתוב פה, שבגד שמחובר, החיבור הוא פנימי, בחוטים הפנימיים, זה מחבר ביניהם. ולכן, כשהוא נחלק, אז אב הטומאה של מדרס ירד, כי אין פה את השיעור מינימום של 3 על 3 טפחים, אבל נשאר פה שיעור של 3 על 3 אצבעות לטומאת מגע מדרס, ואז הטומאה נסתרת תמאה אותו. וככה הוכחת שלרב מאיר, אז עוד פעם אני מסביר, העובי הבגד, תראו מה שהוא מסביר, בתוך עובי הבגד, אז זה מגע בית הסתרים. בדיוק, גם אני לא מבין את זה. מה, בגד שהרוג, אז החיבור הוא רק מבפנים, לא תופס את זה עד הסוף.
מה? לא ניתן בסדר. נו, אבל יש שכבה חיצונית, אני לא מבין את זה עד הסוף. למה אתה חייב להגיד שזה בית הספרים? זה עכשיו אני לא מבין. ניסיתי להסתכל גם בקהתי שם במשניות בכלים, לא הצלחתי לתפוס. הוא חוזר על מה שכתוב פה, אבל אני לא מבין את זה. אדרבה, גם הסתכלתי במטיפתא, גם לא הצלחתי לתפוס. אתם מבינים מה לא ברור? הגמרא כאילו משווה את זה לטומאת בית הסתרים. ואני לא מבין למה בגד שמחובר זה רק חיבור פנימי. למה אתה לא מחשיב את החוטים החיצוניים? הגמרא באיזושהי מבינה שאומנם אתה רואה את זה, אבל בעצם החיבור הוא רק פנימי. לא, אדרבה, מצווה להבין את זה, אני לא מסכים שאני לא מבין פה, אני מבין מה שכתוב, אני לא מבין בדיוק. בכל אופן, אבל אם זה ההנחה, וככה הוא מסביר פה, שעובי הבגד זה החיבור וזה בית הסתרים, אז אתה רואה שלפי רב מאיר, אבל אומרת הגמרא, אבל בעצם זה יוצא דוחה כזה, כי כאילו אתה מסביר את המשנה שלנו, רב מאיר חכמים, רק על פי רב מאיר, אבל רב יוסי שסובר שאין טומאת בית הסתרים, אז באמת הוא לא מופיע במשנה שלנו. אומרת הגמרא לה והתמרה לה, אתה לא צריך להגיע לזה. אמרו לה, לא שנו, אתה יכול להסביר את המשנה שלנו גם על פי רבי יוסי, למה? כי לא שנו, אלא 3 על 3 שנחלק, אבל 3 על 3 הבאות מבגד גדול, זאת אומרת, נכון, כשאתה מצייר לי את הציור של המשנה בכלים, שבדיוק הבגד הוא בשיעור מינימום של אב הטומאה של מדרש 3 על 3 טפחים, אז אתה צודק. אבל אם מראש החתיכת בגד הייתה יותר גדולה, זאת אומרת, המקור היה שיעור יותר גדול מהמינימום, כן? אבל 3 על 3 הבאות מבגד גדול, אז גם רבי יוסי מודה שזה כן עובר. שבשעת פרישתן מאביהם, זאת אומרת, החתיכה הקטנה שאין בה שיעור, אבל היא פרשה מחלק גדול מהאבא, כאילו במובן הזה, אז מקבלות טומאה מאביהם. הנה, פה פתאום ברגע שזה גדול... מקבל טומאה למה? בגלל שזה נשאר 3 על 3 טפחים? כן, בגלל שהחלק הגדול, בדיוק, החלק הגדול, אז פה פתאום החיבור הוא גם גלוי. כי אין פה בית סתרים, זה עדיין מה זה מתאמן. הבית סתרים? זה מה שאני לא תופס. למה בבין... לא, אני אומר, אבל לכאורה עכשיו ב3 על 3 טפחים, שנוגע ב3 על 3 אצבעות, אז זה בוודאי שהוא מעביר טומאה. בדיוק, אז זה כאילו בגלוי. אז בגלוי, כי יש לך שיעור כבר, האבא הוא משיעור גדול, אז זה שיעור גדול, אז הוא בגלוי. אז הנמי, אז אבל גם... רגע, אז הוא משאיר אותו אב הטומאה, או עדיין הופך אותו לראשון? לא, ודאי, מגע מדרס. מגע מדרס זה ראשון, יורד לראשון. בסדר. אבל רבי יוסי לא חולק על זה. רבי יוסי חלק בטומאת בית הסתרים, כשהוא שאל על רב מאיר וכי באיזה מדרס נגע זה. אז אומרת הגמרא, אז גם אצלנו אפשר לצייר גם לפי רבי יוסי. הנמי בשעת פרישתן מעבר מקבל טומאה מעבר. ולכן החיתוך היה כבר שזה היה גלוי, ולכן אין פה מגע בית הסתרים. אולי זה קשור אסף למה שאתה אמרת קודם. שברגע שהעובר התחלק מהבשר, כן, אז החיתוך היה בנקודה גלויה. אז אם זה בנקודה גלויה, אין לך פה בכלל בעיה של בית הסתרים, אז גם רבי יוסי יודע שהבשר נטמע מהאיבר הזה, הבשר של העובר נטמע מהאיבר הזה שיצא. עוד שורה אחת, ברשותכם, רבינה אמר, הוא מחלק אחרת את המשנה בכלים, ובגד לאו לחתיכה קאי, הרי בגד לאו לחתיכה קאי, סימן קריאה, לא סימן שאלה, בגד לא מיועד להיקרא, בפועל אתה רוצה את הבגד שישמר לך לאורך ימים ושנים, והפוך, הוא בר לחתיכה קאי, הוא בר כן לא, בטבע שלו הוא לא אמור להישאר, וכל העומד לחתוך כחתוך דמי, אז דווקא בגלל זה העובר נחשב גלוי, כי גם עכשיו הוא בסתר, אבל הוא אמור לצאת, הבגד אני לא רוצה שייצא, ולכן זה סיבה. טוב, זה צריך יהיה להמשיך אחר כך, נעצור. טוב, לא. יש עוד כמה שורות עד הנקודתיים וחכמים. כן, אבל מצביעים פה ברגליים. עומד לצאת. כן. כויש. כויש.